כאן רוטו בוב, אנחנו בעוד סרטון אדיר, כן כמובן, W פלאש, ואומר לי, הבטחתי לכם שאני אראה לכם את הסקינים, אז תקלו זה הסקינים שלי, ובואו נשים את הסקינית, פוקוס, ובואו נשים אותה, ויאללה בואו נתחיל, וכמובן חברים יש לי אתגר בשבילכם, 200 רשומים, אנחנו מתחילים, רטף ימים לפחות שאני אחליט, שאנחנו מעלים כל יום סרטון, אז יאללה בוא נתחיל בתנאים, בוא נבדוק קצת דברים. וואי, מה? רגע, זה כל זה? לא, זה רק זה. אוקיי, תכלס המחשב שלי מהיר, אז זה מתחיל, וזה התמונת מסך היחידה שלי. יאללה, מתחילים. וואי, הדברים פה לא כל כך גרועים. באמת. וואי, נו, אין לי כוח לזה. וואי, אני אוהב את הריקודים, בוא נעשה קצת. וואי, אחלה ריקודים. יאללה, בוא ננחת במקום הזה, אני אוהב אותו מאוד. רגע, כאן ננחת כאן, זה מקום מאוד כיפי, באמת יכול בו עושים פה כלים בשנייה, אחלה מקום. כן חברים, בבקשה תרשמו לערוץ, אנחנו ב5 רשומים, בוא נעלה לפחות ב3 סרטונים ל-20 אלף. בבקשה חברים, בבקשה, או שיקרה משהו צפוי ונעלה יותר. בבקשה חברים, בבקשה, אני מעריך אתכם מאוד ומאוד מעריך אתכם, אז יאללה, נחתתי פה ראשון. קוד הלו"ז פה שלי פעם, והדבר הזה לא יודע מה זה. אוקיי, וואו, זה אוקיי, וואו, מה, מתי זה מה? אוקיי, נבדוק את המקום הזה קצת. אומנם נראה לי אחד בו בסרטונים הקרובים, הוא אחלה מקום. אוקיי, וואי, כמה קומות. נו, בא לי כבר קיני, מה זה? מה זה? אחד פה? וואו, לא היה לי עוד בניות כראשון. איך אני אוהב את הדבר הזה, זה מטורף. אוקיי, אוקיי, רכבת. נראה לי יש שם מישהו שהוא הדליק את זה. יופי, תקלים. חביב, זה מפחיד זה. אימא'לה. וואי, כמה זה מפחיד הרעשים האלה חברים. אתם לא יודעים, זה עושה התקף לב. אם אתם חברים זה לא עושה, אבל זה עושה באמת, זה עושה התקף לב. באמת יש בפורטנייט הזה רעשים מפחידים. וואו, רכבת, אני מקווה שלא יהיה שמה. לרגע חשבתי שזה איש, לא, אני לא יכול לסמן. אוטו. אני מפחד. הם מוטרייר פתאום. אוקיי.
אוקיי, אני חייב להתרבות קצת. אני עכשיו מתחיל לזום. צריך לחטוף קצת. איזה מיטה, באמת, יאללה בוא נשתזף. למרות שאין פה כזה. לא נחטוף כי זה אחלה חדר. וואי, כאילו יש פה מדרגות. איזה חמוד. טוב, אוקיי. בוא נבדוק. וואי, שמה נראה לי איש. אבל... אני חייב לברוח. איזה שיט. אימא. אומייגאד. וואי מלא, אתם לא יודעים כמה זה מפחיד, חייבתי לרגע הוא טרייארד. וואי מלא. אני כבר 4 קילים. יפה מאוד. וואי, איך אני אוהב את הפאמפ הזה. למה אין כבר את ה... אוקיי. אי אפשר לכתוב את זה? אוקיי, נלך. בוא נלך. 48. לא, אני לא הולך לשמה. למה אין פה רכבים? וואו. אני רואה שיש פה הרבה מאוד אנשים. וואי, מלא. רכב, איזה מזל. למה אין ישירים? למה? לא, נלך לשם, נלך. רגע. אוי, מי זה סימן את זה? לרגע חשבתי שיש פה איזה אקר. אסור שהוא יראה אותי. פו. נראה לי יש פיתוחים בטירוף. איזה כיף זה היה. בקים, וואי איזה כיף. סרטון שלנו, כן. יש פה את הרכבת. פעם לא הייתי כאן במקום הזה, בוא נלך. כאילו, משתעשעים קצת, זה כיף. טוב, אני מפחד ללכת עם אופנוע, בוא נמשיך. אחד פה. וואי. כל זמן אני כאילו... הם כאלה גרועים כאילו. וואי. פתאום אתה שומע שמישהו יורה פה. פה נראה לי אני עוד מזרח. מלא. טוב 39, 5 קילים. כן. מישהו ירה? לא. בוא נמצא פשוט לעשות את נתיים קצת. נתיים קצת כאילו.
כמוני. ככה פשוט, לא, נו. ראיתי שמה מישהו? עד פה? איפה אתם כאילו להציג בה? עד שמה? חושב שהוא יכול עליי, איזה נוב, הוא חושב שהוא יכול עליי, היי בת! עוד אחד? הוא נראה טוב. וואי, איזה כיף זה, אני כבר 7 קילים. טופ 25. זה נראה לי אני אקח פה ווין. היא מלא. היא מלא. כאן. טופ 23, טוב חברים, יש לי משהו להגיד לכם אחרון בלובי, להראות לכם את הדמויות שלי ואז נגמור את הסרטון. חברים, הנה בואו נראה לכם, תסתכלו, כל הדמויות שלי, יש לי את איירון מן, אותה, את בננה, פילי בננה, את אלנה, לא יודע איך יקראו לה, דום, ג'וס וורד, M&M, את השומר הזה, את הרובוט, את זאתי, את הגולף, את לא יודע איך קוראים לה, לא זוכר, אותה מהבטל פאס מצ'פטר 5, אותה מי שלא קיבל פוקוס, הוא מהרילוד, הוא שקניתי, ופילי, וזאתי, זה, וכל אלה, זה קניתי ב-15.90, וחברים, נראה לכם קצת גליידרים, עכשיו קיבלתי את זה, הרבה גליידרים, יש לי גליידרים טובים, נראה לכם את זה, תעתיקים, יש לי FNCS, יש לי את כל אלה, ונראה לכם את הפיקקסים, זה הפיקקס בתנאים, נראה לי שאני שם, יש לי גם את זה, ונעליים אין לי שום דבר, אז חברים, אם נהנתם מהסרטון, תנו לייק וסאב, יאללה ביי!